אוקיי, חזרתי. והשלב הבא, כמו שאמרתי, יהיה לאזן את הסווש עם כלי שנקרא סווש לבלר. הנה הוא. רואים אותו? הנה הוא. אז הרכבתי את הסווש, וזוכרים, יש לי גרף ישר, שהוא לא זז, של המצרת, כלום, נכון? סרבו עם פלס, מצוין. אני לוקח את הסווש לבלר, אני מלביש אותו על הציר הראשי, ואני דואג שלוש הפינות של הסווש לבלר נוגעות כולן בלינקים, אוקיי? אתם רואים, יש לי כאן שלוש לינקים. בואו נסתכל, מה אני רואה פה? פה אני רואה שיש לי מגע. בצד השני אני רואה שגם יש לי מגע. אבל פה, בסרבו של האלווייטור, אני רואה שאין לי מגע. אז מה אני עושה? אני לוקח את המפתח הזה, אוקיי? אני פותח את הסרבו פה. פותח את הלינק שלו, אוקיי? ופותח סיבוב אחד, אוקיי? פותח סיבוב אחד, שתיים, ו... חבר חזרה. קצת לא נוח פה הסרבו הזה, דווקא זה יצא לי. אוקיי? ואני מניח שוב. שימו לב מה קיבלתי. מגע מושלם, אוקיי? אתם רואים? מגע מושלם פה. מגע מושלם פה. וגם, רואים את זה יותר טוב ככה, מעולה, אוקיי? 1, 2, 3, נכון? יפה מאוד. עכשיו, מה שאני רוצה לבדוק זה, שהסווש שלי מאוזנת בכל המהלך, נכון? כאן היא נמצאת בדיוק באמצע, זוכרים? סטיק באמצע, היא לא זזה. אני רוצה לבדוק בחלק התחתון שלה, וגם בחלק העליון שיש לי את הסיפור הזה עם המגע. אז מה אני עושה? בגלל שיש לי גרף שטוח בנורמל, זוכרים? גרף שטוח, בסדר? גרף שטוח, זוכרים? מה שאני עושה, אני לא רוצה עדיין לגעת בגרף הזה, אני רוצה שהוא יישאר שטוח, בסדר? רוצה שהוא יישאר שטוח. אז מה שאני עושה, אני פשוט עובר לאיידל, ובאיידל יש לי גרף ליניארי, אוקיי? שהסווש תנוע לכל האורך, אוקיי? לכל התחום. ואני מוריד את זה למטה, מוריד אותה למטה, ושוב מסתכל, שם את, את המצלמה, מכוון אותה, בואו נראה. אני רואה פה שוואלה, יש לי מזל היום. אני רואה שיש לי מגע בכל שלושת הנקודות, אוקיי? עוד אחד, תראו פה, שלוש נקודות, אחת, שתיים, שלוש, אוקיי? בואו נזיז טיפה, נראה. כן, אתם רואים? אולי קצת בצד הזה... יש קצת טולרנס, אוקיי, אז מה שאני עושה זה, אתם רואים? אוקיי, יש לי גם קצת נימה לבנה קטנה, אוקיי? אז מה שאני עושה זה, הסרבו הזה, אתם רואים, של האליבייטור, שוב, עושה לנו צרות. מה שאני אעשה, אני אקח בשלט, אני אלך לתפריט של ה-Travel Adjust, אוקיי? או ה-End Point, בסדר? בוא ניגש אליו. יפה. שנייה. שנייה, End Point. ופה אני אלך ל... אלווייטור, ואני, שימו לב, אתם רואים, עכשיו זה נמצא על 100% ואני מתעסק עם התחום התחתון, נכון? ואני פשוט אתחיל להזיז אותו טיפה עד שאני אראה מגע מושלם, אוקיי? בואו נראה. אוקיי, אני מתרחק, אתם רואים? לא טוב, לכיוון ההפוך, אוקיי? כיוון ההפוך. כן, יש לי פה מגע מושלם, אוקיי? הנה. ממש, הייתי צריך ממש לגעת, ממש בקטנה, אוקיי? עכשיו בואו נראה, נזיז. מעולה, אתם רואים? יש לי מגע מושלם לכל הנקודות. בסדר? אז זה השלב של החלק התחתון. עכשיו אני ארים את הסווש לחלק העליון, בסדר? ואני שוב אחפש מגע מושלם של כל הלינקים. בסדר? מה אני רואה פה? אני רואה כאן גם כן, שימו לב, פה יש לי מגע מושלם, אוקיי, כאן מגע מושלם, וגם פה מגע מושלם. אם לא היה לי מגע מושלם, הייתי פשוט ללכת לתפריט של
Travel Adjust של אותו ערוץ, במקרה הזה נניח של אלרון אולי, או במקרה הזה של הפיץ', ובתחום העליון, זוכרים? תחום עליון, תחום עליון, אתם רואים עכשיו החצים האלה מעביבים, אוקיי, אלה, זה תחום עליון, והייתי נוגע, אוקיי, עכשיו מה שאני עשיתי כאן זה רק נגעתי באלווייטור טיפ-טיפה, וקיבלתי פה 98 במקום 100, שזה לתחום התחתון, בסדר? מעולה. ואצלכם, כל אחד אצלכם, בכל שלט וכל, זה תלוי המון דברים, בסוג הסרוורים שאתם משתמשים, אתם תקבלו מספרים אחרים פה יכול להיות, אז שתדעו את זה. אז הרעיון אני מקווה שהוא ברור, ויש לי כאן סוואש מאוזנת מצוינת, אוקיי? פרפקט. וזהו, החלק הזה סיימנו אותו, ועכשיו אנחנו מתחילים לעלות יותר למעלה ולראות איך אנחנו מאזנים את שאר הדברים. אוקיי? אז תכף אני חוזר ונמשיך הלאה עם השאר. אז ביי ותכף חוזרים.